ימי, בוקר טוב, מזל טוב, ימי, בובילה, פתח עיניים, מיקה, מזל טוב, מה שלומך? ילד מתוק וגדול, בן 10. הכל בסדר? כן. איך זה מרגיש להיות בן 10? אתה אוהב? אתה עוד חושב? למה אתה לא מצלם? מי אמר שלא? אין פלאש. מה? אין פלאש. אבל יש וידאו. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת לים ימון, חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לים ימון. מזל טוב.